שלום לכם, על ניתוח חדשני בקנה מידה עולמי, מנהל חדש ליחידה נוירורדיולוגיה פולשנית ורגע לפני העלייה לכיתה א'. מה קיבלו ילדי עובדי רמב״ם? חדשות רמב״ם, מתחילים בעוד מספר שניות. שוב שלום לכם. הקיץ מסתיים בימים אלו, וכמו שחזינו במהדורות הקודמות, זו הייתה תקופה עמוסה בפעילות. נתחיל עם הניתוח הראשון מסוגו בעולם, שבוצע בשיתוף פעולה של מחלקת ניתוחי לב ומצנתרי המחלקה לקרדיולוגיה. השתלת התקן מיוחד לטיפול באי ספיקת לב דיאסטולית אצל חולה שהגיע כל הדרך מקנדה כדי לעבור את הניתוח כאן, אצלנו, ברמב״ם. הניתוח, שבוצע על ידי פרופסור גיל בולוטין ודוקטור ארתור קרנר, ותואם על ידי דוקטור קרן ביטון וורמס, קיבל את אישורו של משרד הבריאות לביצוע ראשון אי פעם באדם. הניתוח, שמבוסס על התקן שפיתח דוקטור יאיר פלד, קרדיולוג מרמב״ם, עבר כאמור בהצלחה, וזכה לכתבה מפרגנת בחדשות ערוץ 2, ועורר אפילו עניין רב בקרב קהילת הקרדיולוגים בישראל. ואם כבר הזכרנו צנתורים, אמרו מזל טוב לדוקטור איתן אברג'ל, שקיבל בשבוע שעבר את המינוי לתפקיד מנהל היחידה לנוירורדיולוגיה פולשנית ברמב״ם. דוקטור אברג'ל, מצנתר לב בכיר בהכשרתו, עבר הסבה שכללה התמחות בתחום צנתורי המוח גם בצרפת וגם בישראל. בשנת 2017 זינק מספר פעולות צנתור המוח ברמב״ם לרמה הגבוהה אי פעם. לאחרונה התחדשו בצנתרי המוח שלנו דוקטור אברג'ל ודוקטור רותם סיוון במכשיר המתקדם מסוגו בישראל מתוצרת סימנס לביצוע פעולות שיקוף תלת ממדיות תוך כדי צנתור מוח. ונסיים עם אלו שבשבילם כולנו עובדים כל כך קשה. כמדי שנה קיבלו ילדי העובדים העולים לכיתה א' ילקוטים כחלק ממסורת חשובה שהנהיגה מחלקת משאבי אנוש. מדובר בשי קטן לדור העתיד שמתחיל מחר את דרכו במערכת החינוך. שיהיה לכולם בהצלחה. זהו, עד כאן. את המהדורה שלנו בקטעים ממנה אתם יכולים למצוא גם ברשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר, יוטיוב ואינסטגרם, וכמובן לעשות לנו לייק ושיתוף. תודה לכם על הצפייה, או להתראות במהדורת ערב ראש השנה.